להיות ידידת האוניברסיטה הפתוחה, המשמעות של זה, להבין את התרומה והחשיבות שלה למדינה שלנו, לסטודנטים. זה צינור בשבילי לתת ולהתחלק במה שאני קיבלתי. גם גיא, אחי, וגם שמעון, אחי, שניהם למדו באוניברסיטה הפתוחה. אחרי שגיא נפטר, שמעון הבין שהדרך הכי טובה להנציח אותו זה בזכות מלגות לזכרו. שמעון והחברה שהוא הקים, אריאל פרופרטי, אמרו, אנחנו רוצים לעשות משהו מיוחד, לשנות את הגורל של סטודנטים. כדי ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, אתה צריך לרצות ללמוד, אתה צריך להתאמץ בשביל זה. ופה אנחנו באים ואומרים, רגע, אתה עושה מאמץ כל כך גדול, בוא נעזור לך. בסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה יש משהו מיוחד, שמאפשר לנו לממש את החזון. זה סטודנטים מכל הארץ, מהצפון והדרום, מהפריפריה, מהמרכז, נשואים, רווקים, חוזרים בשאלה, חוזרים בתשובה, חד-הוריות, כל המגוון שיש במדינת ישראל. אני לא מכירה אף מגוון כזה, למעט באוניברסיטה הפתוחה. קרה איזשהו קסם, קסם שאימא שלי הגדירה אותו, שהיא רואה בכל אחד מהסטודנטים משהו מגיא, משהו מהטוב, משהו מהרצון להצליח, משהו מהעזרה לאחר, והסיפורים הם באמת מרגשים. אחד הדברים שהכי הייתי שמחה שסטודנטים ידעו, זה שיש פה אנשים שדואגים להם, שחושבים עליהם, שרוצים בהצלחתם. יש פה את הדגל החברתי שנותן אפשרות הוגנת וריאלית לאנשים שהסיכוי שלהם לרכוש השכלה הוא מאוד מאוד נמוך. המשותף לכולם זה הרצון להתקדם בחיים. זה הסיסמה, וכל אחד עושה את זה בדרכו. בטקס סיום הייתי עם דמעות בעיניים מלראות את המגוון העצום של הדמויות שעלו לבמה לקבל את התוארים. אתה רואה באמת שיש פה איזשהו משהו שהוא חברתי. הקשר בין האוניברסיטה הפתוחה לבין המשפחה נוצר על ידי אבא ואימא שלי. שהחליטו להקים קרן על שם סבא שלי ולהנציח את זכרו. כאשר הכרנו את האוניברסיטה הפתוחה והבנו שכל אחד יכול להיות בין מקבלי התואר ומפני שהיא מרושתת על פני כל ישראל, החלטנו להקים את הקרן דווקא באוניברסיטה הפתוחה, לעזור לכל האנשים בפריפריה, לעזור לאלה שבמעמד סוציו-אקונומי נמוך ולעזור לכל אלה שיוצאים מהצבא. לא רצינו לתת דגים, רצינו לתת את החכה שבעקבות ההשכלה אותם אנשים יוכלו למצוא מקום עבודה נאות למעמדם ולשאיפות שלהם. מי שנותן לקהילה מקבל בחזרה ובגדול, וזה האושר הגדול ביותר, זה הסיפוק הגדול ביותר, לתת ולהתחלק במה שיש לך. הבת שלי סיימה תואר באוניברסיטה הפתוחה. המקום, הטקס, המסר, חיזקו ואישרו את זה שאנחנו התחברנו לגורם הטוב ביותר שאפשר, וזוהי האוניברסיטה הפתוחה.